טט, שין כף וב, אמר להם, מפני מה אני מטמא ואתם מטהרים? אני אוסר ואתם מתירים. כל מה שאני אומר, אתם אומרים בכוונה להפך. אמרו לו, מפני שאתה מעבר שנים וקובע חודשים בחוץ על הארץ, וזה דבר אסור, לכן אנחנו מוחים נגד זה. השאלה היא ש נכון, לא צריך לעשות את זה, אבל זה קורה שרב עושה, הולך בשיטה לא נכונה. זה צריך, מתווכרים, כותבים מאמרים. לא צריך שיטה כזאת כל כך תקיפה, כל כך חמורה, לבוא לשם ולהרוס לו את כל מעמדו בגלל דבר אחד. נכון, יכול להיות רב, הוא אומר דבר אחד לא נכון, אבל זה לא אומר שהדברים האחרים שלו הם לא נכונים. הרב הזה הוא נגד, הוא לא ציוני, זה טעות, אבל זה לא אומר שמשהו פסק בתחום אחר אינו נכון. מה שהוא אומר לא לצרח את הצבא, להתבקר. ומה שהוא אומר שמברכים שהכל הזה, נכון. צריך לדון כל דבר לגופו. לא צריך לעשות הכללות, וזה מה שהם עשו. כל דבר שהוא מטמא הם מתארים, כל דבר שהוא אוסר הם מתירים, כל דבר. זאת אומרת, פתחו במלחמה כוללת. זו שאלה, נכון? הוא מעבר חודשים בחוץ לארץ וצריך לעשות את זה רק בארץ. הוא עושה דבר לא נכון, הוא חושב שהוא עושה דבר נכון, קוראים בהמשך. טוב, אבל הם חושבים, ובצדק, הם לא, זה לא חידוש שלהם, שלחו אותם מארץ ישראל לטפל בזה, שיגרו אחריו שני תלמידי חכמים. אבל למה פה מלחמה כוללת? בגלל פסק אחד. זאת השאלה שהוא עונה עליה כאן. הוא לא מביא את השאלה, רק את התשובה. קדושים המה כל פרטי ודקדוקי תורה. מה? קדושים מה? קדושים מאוד. כתוב מאוד. בואי נוסיף את המילה מאוד. קדושים מאוד
המה כל פרטי בדקדוקי תורה. הקדמה, ברור. הכל קדוש בתורה. הדין של קידוש החודש, וכל הדינים האחרים, הכל קדוש מאוד, אין ספק. אשרי הנזהר בהם, ומקיימם באהבה. ואוי לו למי שדש בעקביו, ואפילו דקדוק של מצווה קלה. כל מצווה חשובה, לאו דווקא עיבור שנים וקובע חודשים וכו'. כל מצווה היא חשובה, אפילו כל דקדוק של מצווה קלה. פרט מדרבנן, הכל קדוש, הכל חיוני, אין בזה צל של ספק. אז מה הבעיה פה? למה דווקא על הפרט הזה ננעלו? אמנם שורש קדושת הפרטים צריכה להיות ניכרת, אבל יש שורש. יש גוף, יש שורש. הלב הוא השורש. אם הלב תם, הכל נעזר. המוח הוא גם השורש. ואם המוח הלך, הכל הלך. אז יש עניינים, מחשבות, אמונות, מצוות שהם שורש. בספר התניא, פרק א' וב', יש אדם שהוא בחינת רגל של עם ישראל, יד, אוזן, ויש אדם הוא בחינת ראש. הרבי הוא ראש. הכל תלוי בו. אפשר להבין שיש דברים שהם שורש. יסוד 13, עיקרי אמונה. אסר להאמין כל דבר. הרמב"ם עיקרי אמונה, והרמב"ם מביא, מי שכופר ותמנע את הפילגש בליפז, כופר אפיקורוס. אבל זה פרט קטן. בוודאי, אמונה בשם, זה יותר חשוב מתמנע פילגש בליפז, וגם השורש. השורש של האמונה שתמנע את הפילגש לליפז זה לך, ושהתורה היא שמימית וכולו. אמנם שורש קדושת הפרטים צריכה להיות ניכרת, מפני שהם ענפי הכלל ונמשכים אליו. יש לאילן שורש, אם השורש מת, הכל מת. אז כל המצוות הם ענפים של השורש, הם באים מהשורש ונמשכים אל השורש, הם תוצאה של השורש, והם מקים גלים לאחור ומחזקים את השורש. כמצוות זה מחזק אמונה בשם. והכלל, נו, מה השורש? מה השורש של כל התורה? הכלל שכל התורה כולה תלויה בו הוא קיום עם השם. עם השם כל התורה, שיש דבר כזה עם השם, שהתורה שייכת לעם הזה, אשר בחר בנו מכל העמים ומתוך כך הוא נתן לנו את תורתו, ולא אשר נתן לנו את תורתו וקיבלנו את התורה ואז השם בחר בנו. לא, בעם זו יצרתי לי, השם יצר לו עם
שהתורה הזאת היא בשבילו. כמו שיש טיפול בעץ הזה ולא בעץ הזה, בבעל החיים הזה ולא בבעל החיים הזה, יש טיפול אלוקי בעם הזה ולא בעם הזה. התורה היא לא בשביל עמים אחרים. גוי שלמד תורה חייב מיתה כדין בא על ארוסת חברו, כי התורה היא מאורסת לנו, שנאמר תורת סימן המשה מורשה גילת יעקב, ותקרא מורשה אלא מאורסה. אז עם ישראל הוא עם כזה מיוחד שהתורה היא בשבילו. התורה, אומר המהר"ל, תפארת ישראל, פרק ט', מוציאה מן הכוח לפועל מה שגנוז באומה הישראלית. אתה לא יכול ללמד לנגן בפסנתר לחתול. הוא לא בנוי בשביל זה. אז עם ישראל הוא בנוי מראש בשביל התורה. עם ישראל הוא הכתובת של התורה. זה שורש הכל. אם לא, אם עם ישראל הוא לא בנוי, זאת אומרת שהתורה היא דבר זר, לא טבעי. קופים. למה קופים עליי? לקיים מצוות. אני לא מתחבר. ככה הצעירים אומרים. יכול להיות שהוא לא מתחבר. זה בגלל שהוא חולה. אם היה בריא, היה מתחבר. כי התורה זה טבעי. אני לא מתחבר עם תפילין, אני לא מתחבר עם גמרא, אני לא. לא נכון. זה מתחבר. התורה זה הטבע שלנו. אז אם התורה היא הטבע שלנו, בשביל מה ללמוד? נקשיב לטבע שלנו. כן? זה אברהם אבינו. היו שני קהילותיו כשני תלמידי החמים והיו מלמדים אותו תורה. אבל אנחנו, הטבע שלנו חולה. לכן אנחנו לומדים תורה כדי להחזיר לעצמנו את הטבע שלנו. אדם אומר, אני מחפש את עצמי. אולי אני אסע להודו לחפש את עצמי, אולי אשב בנגב לחפש את עצמי. אתה רוצה למצוא את עצמך. זה התורה. התורה זה נשמתך. אם כן, זה שורש הכל. שורש הכל הוא קיום עם השם. לא רק עם השם, אלא גם השם בכל צביונו ותמימותו. מה זה צביונו ותמימותו? לא בגלות. התורה היא לא בנויה לגמרי לעם ישראל בגלות. בגלות אין מקדש, אין צבא, אין. עם ישראל בכל סביונו, בריאותו, שלמותו, תמימותו, זה שלמותו, שהוא אפשרי דווקא בארץ ישראל. התורה זה בשביל עם ישראל השלם, שהוא, כמו שאומר המהר"ל בהקדמת נצח ישראל, עם ישראל הוא טבעי ולא טבעי. טבעי בארצו, יחד ועצמאי. לא טבעי, לא בארצו, לא ביחד ומשועבד. כמובן, זה לא אומר שכשאנחנו במצב לא טבעי, לא צריך עם תורה מצוות. גם בגלות צריך לקיים תורה מצוות.
גם מפוזרים צריך. גם באובדן השלטון בארץ, תחת שלטון רומאי צריכים דרום מצוות. אבל זה זכר. רש"י, בפרשה שנייה של קריאת שמע, ועבדתם מהרה, והיו תותפות ביניכם, הציבו לך ציונים. תשמרו על המצוות בגלות, שלא יהיו לכם חדשים כשתחזרו. אבל זה לא, זה שמירה, זה מחסן. זה בספר הכוזרי, עץ שתול במדבר, בינתיים, עד שישתל בפרדס, ושם יזגזג ויעלה פרי. התורה היא בשביל עם ישראל השלם. אז למה שומרים את התורה בגלות? ואז זה שאנחנו שומרים תורה בגלות, זה תוצאה מכך שאנחנו מאמינים שנחזור לארץ ישראל. לכן שומרים. מדאורייתא כמובן. אפשרי דווקא בארץ ישראל. זה שורש הכל. שורש התורה זה עם ישראל בארץ ישראל. וגם זה לא מספיק. בשלמות קיומו בארץ ישראל. כלומר, ביחד, שם אנחנו עוד לא ביחד, רק חצי עם ישראל פה, חצי עם ישראל שם. ועצמאי, היום אנחנו עצמאים. על כן. אבל מה זה קשור למעבר שנים וקובע חודשים בחוץ לארץ? על כן, באשר קדושת הזמנים היא היסוד של קיום התורה ועיקריה, והוראה שלמה על נצריותה, שהיא שולטת על הזמנים ואין הזמנים שולטים עליה, צריכה להיות שייכת לארץ ישראל. קדושת הזמנים זה בית הדין שמעבר חודשים ושנים. זה קובע מתי ראש חודש, מתי ראש השנה, מתי יום כיפור, מתי פסח וכן הלאה. זה קדושת הזמנים. מקדש ישראל והזמנים. מקדש ישראל, אומרים חז"ל, שמקדשים את הזמנים. ישראל קדשינו בזמנים. וקידוש הזמנים זה בארץ ישראל. קידוש הזמנים, קדושת הזמנים, היא היסוד של קיום התורה ועיקריה. למה קידוש הזמנים הוא יסוד התורה? הוא אומר, הוראה שלמה, לימוד שלם, על נצריותה, שהתורה נצרית, שהיא שולטת על הזמנים ועל הזמנים שולטים עליה. כי כל הדורות, יש אומרים, התורה צריכה להתאים את עצמה לזמן. פעם אסור היה להדליק אש, עכשיו חשמל אפשר בשבת. פעם היה צריך לגייר מי שמקבל תורה ומצוות, היום אפשר לגייר מי שמוכן להיות לאומי. פעם אי אפשר היה להתרתן איש עם איש, אישה עם אישה, עכשיו כן, כי עכשיו השתנה האופי של האדם. פעם היה אסור לטייל לחוץ לארץ, היום זה מצווה
לראות את הדברים היפים, נופים שיש שם. וכן הלאה וכן הלאה. האנשים קוטעים את התורה, מתאימים את התורה לזמן. לא אומרים שהתורה לא מן השמיים. התורה מן השמיים, עד עכשיו. מכאן נבדוק כל דבר. אם זה מתאים או לא. להתאים את התורה לזמן. מכירים את הטענות האלה של הרפורמים, של הליברלים וכן הלאה. אם לא תתאים את התורה לזמן, אנשים יעזבו את התורה. אז עדיף שתתאים את התורה לזמן. אז זה לא יהיה בדיוק אותה תורה, אבל סביר, כך אנשים יישארו. אבל זה לא נכון. למה לא נכון? למה לא צריך להתאים את התורה לזמן? צריך להתאים את הזמן לתורה. אנחנו שמנו לב שיש סתירה בין התורה ובין הזמן. כמו שדיברנו במקרה אתמול בצהריים. פעם היה צריך להתנהג בצניעות, עכשיו לא צריך כל כך. צריך להתאים את התורה לזמן. לא. צריך להזמין, להתאים את הזמן לתורה. התורה היא בסדר, הזמן הוא לא בסדר. צריך לשנות את המציאות, לא את ההלכה. ההלכה עוקבת את המציאות, הולכת אחרי המציאות, או המציאות עוקבת את ההלכה. אז אם הזמנים הם לא כמו התורה, או במילים אחרות, מקולקלים, צריך לתקן את הזמן. והתורה מקדשת את הזמנים. התורה קובעת מה עם הזמנים. התורה קובעת עכשיו ראש חודש, עכשיו פסח, עכשיו אסור לאכול מצה. תשמע, זה לא יוצא טוב עכשיו לא לאכול מצה. לאכול מצה ולא לאכול חמץ, אולי נזיז את זה, נסדר את זה. לא. התורה קובעת את הזמנים המקודשים. התורה שולטת על הזמן. עד כדי כך שהיא יוצרת קדושת הזמן. שבת זה רץ. אבל ימים טובים, זה הסנהדרין קובע. מה הזמן הקדוש, מה הלא קדוש. תאכל חמץ, תאכל מצה. תצאו, תקע בשופר. אל תצאו. כן, לא. אז, קביעת קדושת הזמנים. כלומר, נצחיות התורה. התורה לא תשתנה. 13 עיקרי אמונה. המציאות נשנה. אבל זה לא נראה באופק. אז זה נראה מאחרי האופק. יש לנו נשימה ארוכה. על כן, באשר קדושת הזמנים. היא היסוד של קיום התורה ועיקריה. למה? והוראה שלמה, לימוד עמוק, שלם, שהנצחיותה, שהיא התורה שולטת על הזמנים והזמנים שולטים עליה. לכן, קדושת הזמנים צריכה להיות שייכת לארץ ישראל. נצחיות התורה תלויה באומה.
דבר טבעי אי אפשר לשנות. אומר לרופא, תראה, אתה צריך לשתות מים ולא אלכוהול. יאללה, נו, תעשה טובה לבן אדם. למה אתה כותב לי הוראות כאלה? אתה לא יכול לכתוב לי הוראה הפוכה? הגיע הזמן שהרפואה תשתנה, שזה לא בריא לשתות מים, זה בריא לשתות אלכוהול כל יום, 2 ליטר אלכוהול. ותכתוב, נו. לא, לא יכתוב. לא תכתוב, אלך לרופא אחר. זה לא ככה. זה הטבע האנושי, שצריך לשתות מים ולא לשתות אלכוהול. טונות. זה נצחי. אז כמו שרפואת הגוף נצחי, רפואת הנפש, בריאות הנפש, הנשמה, נצחי. להיות שייכת לארץ ישראל. כן. אם אתה לא תעשה מה שהרופא אומר ותעשה הפוך, אז ישר אתה תפגע מזה בעמוד או זה. אם אתה עושה משהו בתורה, אתה לא רואה שקורה לך משהו. יש שאלה אחרת. לא כל דבר רואים. בגלל שלא רואים זה לא קיים. אתה רואה אלכס, אל תיגע בה, אל תכניס את האצבע שם בתקע. למה? אלקטרונים. אני לא רואה אלקטרונים. אז בגלל שאתה לא רואה זה לא קיים. וגם הרופא, מה שהרופא אומר לך לעשות, אתה לא רואה מיד. אתה חושב שאדם ששותה אלכוהול, הוא נעשה חולה מיד? אחרי 10 שנים נעשה חולה. לא מיד. אדם שאוכל סוכר, לא מיד נעשה חולה. וטונות של מלח, וזה, לא מיד. וגם מי שעובר על מצוות, הקדוש ברוך הוא עוד יותר טוב, נותן לו אפשרות לעשות תשובה. כי מי ששתה אלכוהול, מי שישן, הרס את הריאות, הוא הרס את הריאות. אין עד היום הזה אפשרות לתקן את הריאות שמצופות בפנים בזפת. אין חומר להמיס. אבל מי שעשה עבירה ועושה תשובה, זה נמחק. אם הקדוש ברוך הוא היה מיד מעניש, אי אפשר היה לעשות תשובה. הוא לא מעניש מיד, הוא מחכה ואפשר לעשות תשובה. נס. לכן זה חסד אלוקי שזה לא מיד. כתוב בתורה, ועבדתם מהרה. מהרה? 850 שנה. זה נקרא מהרה. והיה לנו 850 שנה לעשות תשובה. אבל לא עשינו תשובה. אחרי הקדוש ברוך הוא, יש לו מידת הרחמים, הוא לא מעניש מיד. חוץ מדברים מסוימים, שהם בלתי נסבלים, וצריך מיוד מיוד. כמו כגון בתורה, צרעת, מיד וצרעת. וגם אישה סוטה, ניאוף, בית המקדש, על המקום, שותה את המים, תוך שנייה, זה, ביתנה צווה, וירחה נובלת, זה יוצא דופן. כי זה פעמון, נזקה, פיקוח נפש מיידי. הריסת המשפחה, הריסת הלשון. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה. להורות. כי אין אפשרות לתורתנו הקדושה שתוכר בתור דת נפרדת מהתכלית של קיום האומה וגדולתה בכל שדדיה. זה לא דת נפרדת מעם ישראל. מי טוען שהיהדות, שהתורה נפרדת מעם ישראל? הנוצרים.
אפשר לשמור תורה, בהתחלה תענו, ולהיות יהודי, אפשר לשמור תורה ולא להיות יהודי. כמו שיש נוצרי בלגי, ונוצרי צרפתי, ונוצרי אנגלי. אז יכול להיות תורני יהודי, ותורני גוי. מה הבעיה? זה מה שטענה הנצרות. אחר כך היא יקבע, זה בהתחלה, התורה, התורה. אחר כך שינתה כבר את התורה. שהגויים... זה צריך לשנות. אז הנצרות, זה מה שהיא טוענת. שהתורה לא שייכת דווקא לעם ישראל, אלא לכל עם בעולם, שרוצים לקיים, שיקיימו. מה אכפת לכם שזה עם ישראל? התאכזבו מעם ישראל. למה התאכזבו? נו באמת חבר'ה. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני. אתם נכשלתם במשימה. אז צריך שעם אחר ייקח על עצמו את המשימה. איזה עם אחר? כל המין האנושי. אין יהודי, אין יווני. פתגם נוצרי של אז. זהו. כל מי שרוצה, מכל באי עולם, אנחנו מוכרים לו את התורה. תורגם ליוונית כדי שאפשר לקרוא, בסדר. אבל זה לא נכון. התורה היא רק של גויים, שם המסות ננוח. לא התורה. היא לא דת נפרדת מהתכלית של קיום האומה. התורה היא קיום האומה. כמו שעבודת החקלאי היא קיום אתה מועבר מן השדה אל הבית. מה אני אעשה בבית? נעשה חקלאות בבית. מה חקלאות בבית? תשקה את הרצפה. מה זה תשקה את הרצפה? הנה, במקום לשקות בשדה, תשקה פה את הבלטות. אבל זה לא שייך. אני לא יכול להוציא מהבלטות מה שאין בהן. אז תזרע בבלוטות. די, די, די. התורה היא מגלה את הגנוז בעם ישראל. אין לה מה לעשות עם הגויים. זה לא דת נפרדת. הדת והאומה זה דבר אחד. הדת, התורה, זאת הדרך לגלות את הטבע של האומה. התורה זה הטבע של האומה, האומה, הטבע. ולכן במדינת ישראל אי אפשר לעשות הפרדת דת ומדינה. כי המדינה זה העם, והעם זה התורה. זו המדינה היחידה, בעלת סגנון מערבי, שאין הפרדת דת ומדינה. כל המדינות יש הפרדה. אתה יכול להיות אנגלי, אמריקאי, אמריקאי קתולי, אמריקאי פרוטסטנטי, אמריקאי יהודי, אמריקאי אתאיסט, לא יודע מה. אבל אתה לא יכול להיות יהודי פרוטסטנטי, יהודי קתולי, יהודי של תורה, יהודי, מוסלמי, או זה. זה המון הדת. אבל יש אחד הוא לא דתי. שמנו לב, שמנו לב.
אפשר לבוא לטענות לאנשים שהם אומרים לכאורה, הם אומרים צריכים להיות כמו כל העולם, איך אפשר לבוא לטענות כנגדם שהם אומרים להפריד דת ומדינה, וגם איך מסבירים להם. זה מה שהסברתי לפני שנייה. שהתורה היא המהות של עם ישראל. איך מסבירים את זה לאנשים שהם... אתה שואל, איך מסבירים? אני עכשיו, אני מסביר. אני לא אומר שאני מסביר את זה מספיק בחמש דקות. כי זה לא הנושא שלו פה. אבל זה הנושא שלו בספר אורות. או בספר שיחות הרב צבי יהודה, סגולת ישראל. להסביר מה זה, אתה שואל שאלה עמוקה, מה זה עם ישראל? ספר הכוזרי, חלק א', מה זה עם ישראל? הוא אומר, תשכנע אותי שהתורה אמת. תראה, אברהם אבינו, אני ביקשתי שתשכנע שהתורה אמת. אתה מתחיל לספר לי סיפורים על אברהם וזה. חכה. כדי להסביר לך מה זה תורה, אני צריך להסביר לך מה זה עם ישראל. אז כל החלק הראשון, ספר הכוזרי, הוא מסביר מה זה עם ישראל. אתה רוצה שאני אעשה את זה בשני משפטים. הלוואי שאפשר לעשות בשני, ב-2000 שנה, נסביר מה זה עם ישראל. אבל זה לא כל כך קשה. ספר הכוזרי עושה את זה. יש גם מאמר של הרב צבי יהודה, החיות הישראלית. ככה הוא היה מדבר אל אנשים חיוניים, רציניים, שחיפשו. שלושה שלבים. א', האם אתה מודה שההיסטוריה של עם ישראל היא מיוחדת לעומת ההיסטוריה של כל עם ולשון? בנצח, בהשפעה. אני מודה. היא שונה והיא יותר גרועה או יותר עליונה? יותר עליונה. מה עושה אותה יותר עליונה? מה עושה את המעלה הזאת של עם ישראל הרוחנית? מה עושה? בלי ברירה. זה ריבונו של עולם. טוב, הוא לא אומר את זה כמוני בשלוש או שלושה משפטים. הוא מעריך. יש... זה המהלך שיש שם. המיוחד של עם ישראל, העילאי של עם ישראל, האלוקי של עם ישראל. אבל יש כלל גדול לשאלה. איך משכנעים? כי זו שאלה טובה מאוד שאני נשאל כל יום 10 פעמים. איך אני משכנע את הבת שלי לא להתרתן עם הבן אדם הזה ש... איך אני משכנע את הבן דוד שלי שלא יעזוב תורה ומצוות? איך? דברים כאלה שהם דברים של חיים ושל נפש, אי אפשר לשכנע על ידי אמת קנויה. אמת קנויה הכוונה שאדם א' שואל אדם ב' מה לומר לאדם ג'. זה לא משכנע. תשמע, את לא צריכה להתחתן עם הבחור הזה כי הבחור הזה הוא... ככה אי אפשר. משכנע. ככה אפשר דברים טכניים. תראה, המחשב שלי תקול. מה אני עושה? תשאל את החבר שלך, איש מחשבי. ואמרתי לך, עשה לה כפתור אפ ולה כפתור קלוס, בבת אחת של הכפתורים. תודה! הנה, זה פועל. אמת קנויה. אני לא מבין למה, אבל הנה, זה פועל. אבל דברים נפשיים. כמו לשכנע אם היא התרתן או לא, לשמור תורה ומצוות או לא, מה זה עם ישראל או לא, אי אפשר באמת קנויה. אדם יכול לשכנע רק על פי מה
הוא בעצמו משוכנע. יכול להיות שמשהו בעצמו משוכנע, זה פחות ממה שרבי יהודה לוי משוכנע. זה לא רק יכול להיות, זה בטוח. אבל זה בפנים. אבל לא יכול לומר, תשמע, אתה צריך להיות יהודי, כי רבי יהודה הלוי אומר שזה העניין האלוקי. ככה אי אפשר לשכנע. אלא, דברים היוצאים מן הלב, נכנסים מן הלב. אולי אין לי הרבה בלב, אבל מה שיש לי בלב זה אני, זה המציאות שלי. אז אני יכול עם זה לשכנע. לכן אי אפשר כל השאלות האלה, איך משכנעים מישהו אחר. אני יכול לשכנע מה שאני משוכנע. אני יכול לנסות. ורק אז יושפע שפע הקודש מהכלל אל הפרטים. מה זה הפרטים? תרי"ג מצוות. תרי"ג מצוות זה אם אתה מבין שאת נצחיותה של תורה, כי אם התורה היא לא נצחית, כל תרי"ג מצוות נופלות. אם התורה היא לא נצחית, רפורמי. שמשה רבינו היה אדם גדול וקדוש, והוא אמר דברים מאוד חשובים בשביל זמנו, אבל השתנו הזמנים. נפלה כל התורה. מכבד את התורה, הוא מכבד ומעריץ, אבל השתנו הזמנים. והוא דיבר בשביל זמנו, ולא בשביל זמני. לא, התורה היא נצחית. ואיך אתה יודע שהתורה נצחית? כי התורה היא נעוצה בסגולה הישראלית. בסגולה הישראלית היא נצחית. לכן התורה היא נצחית. אבל בהינתן היסוד, מה זה היסוד? נצחיותה של תורה מתוך עם ישראל וארץ ישראל, והצד המורה כלל התורה ונצחיותה יוקח מארץ חמדתנו לא חוץ לארץ. אתה אומר לו, עם ישראל הוא לא קשור לארץ ישראל. כאילו היה אפשר להכיר את תורתנו הקדושה בתור דת נפרדת ונבדלת מהיסוד העיקרי של עמדת ישראל, העם השם, לפני השם ובארצו, כמו שהנוצרים טענו, שהתורה זה דברים קדושים, טובים, עליונים, אבל לא קשורים לעם ישראל ולעם ישראל השלם בארצו. הכל נופל. מאין ישבו הפרטים את תור כוחם וקדושתם? כל הפרטים מתמוטטים. כל התלית, כל התפילין, כי מילה אחת הלכה, נצח, זה הכל. כל מה שכתוב בתורה, הכל טוב ויפה, חוץ מדבר אחד, זה לא נצחי. כן. אבל למה קדושת הזמנים זה יסוד? קדושת הזמנים, הוא אמר קודם, קדושת הזמנים הוא היסוד של קיום התורה ובעיקר ראש נצחיותה ששולט על הזמנים, בין הזמנים שולטים עליה. לא כמו שאנחנו אומרים, זה נכון, אבל לא בזמן הזה ולא בזמן הזה. צריך לשנות את התורה על פי הזמן. לא צריך לשנות את הזמן על פי התורה. התורה היא שולטת על הזמנים. זה רק מורה, לא? אם הוא כותב יסוד השלקים, זה מורה. זה מורה שהתורה, כמו שהתורה עושה, זה יום כיבור, זה לא יום כיבור. זה חמד, זה לא חמד, זה התורה עושה.
אז התורה היא שולטת על הזמנים בצורה מאוד קיצונית, שהיא יוצרת עכשיו יום שאסור לאכול. זה מסתדר כאילו זה הוראה, אבל זה לא מסביר למה זה יסוד. זה שזה מראה לי שהתורה... זה יסוד, כי אם התורה היא לא נצחית, הכל נופל. לכן הנצחיות היא יסוד. כן. למה נאמר שישראל מקדשים את הזמנים? אז אם חס וחלילה קרה איזה בלבול בלוח העברי ויצא שחגגנו כיפור או משהו, לא היום שהוא נופל, האם הקדושה של היום נשארת ביום? זה שאלה פרטית, זה שאלת גבול, מה נקרא אם טועים? אז כתוב, אשר תקראו אותם במועדם, אפילו מוטעים, העדים יטעו, אפילו שוגגים, בית הדין, הסנהדרין טעה, אפילו מזידים, אפילו מזידים. זה בכלל... לא יעלה על הדעת שיהיו מזידים, אבל ככה לך, אפילו מזידים. ניסו להסביר, מזידים, כי מסכנים, החקלאים, הם צריכים עוד זמן, אני לא יודע מה. אהבת האחר. אז גם אם הם טעו, זה הכוח שניתן, אבל זה שאלה פרטית. כן. מזידים זה לא להתאים את התורה? לא, הזידו, הכוונה, התעלמו בכוונה מהעדים, או לא יודע מה. כולם מקשים. אנשים קדושים בסנהדרין, הם עושים עבירה במזיד. טוב. וזה הראו לו. ביות למגדר מילתא. בלתי חשים. זה הראו לו, ביותם למגבר מילתא, מגדר מילתא זה הוראת שעה, בלתי חשים על דיוקי הפרטים, אף על פי שאין שיעור לקדושתם ורוממות ערכם. כל מה שהם אמרו, הם אמרו להפך. עשו צחוק מן העבודה, זלזלו, שאלו אותו, צריך לומר הלל בראש חודש? הם אמרו מה כן, אמרו לא. שאלו אותו, עיפרון זה מוקצה? כן, אמרו לא. כל דבר אמרו להפך. אבל זה לא נכון מה שהם אמרו. הוא אמר דברים נכונים. ביטלו. מה, צריך לברך שהכל על מים? כן, אמרו לא, לא צריך. שיגעו לגמרי. אסור לעשות דברים כאלה. מגדר מילתא, הוראת שעה, יוצא דופן, לדפוק על השולחן, לומר תדע לך, ממה שאתה עושה, הכל ייפול. הכשרות, השבת, הציצית, התפילין, הברכה, הלמיץ, הכל ייפול. בלתי חשים על דיוקי הפרטים. הפגינו כביכול שהם מזלזלים בכל הפרטים. ולכן הוא אמר, לעם, אל תשימו לב, זה אנשים של הבל ותוהו. לא, הם עשו הצגה. אף על פי שאין שיעור לקדושתם ורוממות ערכם, כל פרט הכי קטן, מה מבחים שהכל על זה, זה קדוש. אז איך הם זלזלו? הוראת שעה. כדי לזעזע, מה? הם צדקו? כן, ודאי הם צדקו. הוראת שעה, כדי להסביר שבלי ארץ ישראל הכל ייפול. אבל מקור הערך הזה, של מה? של קדושת ורוממות ערכם, הנשגב, הוא בא רק מקדושת הכלל, קדושת האומה, הקדושה הנצרית של התורה, מכוח הלאומי המיוחד הישראלי, התלוי בארץ ישראל. אז הם עשו תרגיל. ככה אמרו להם בארץ ישראל לעשות, ברור. תרגיל חריף. כדי לבאר שבלי הקישור לארץ ישראל, כלומר לעם ישראל, כלומר לנשיאות
נצחיות התורה. שנצחיות התורה וכיבוש הזמן על ידי התורה, זה תלוי בקדושת עם ישראל בארץ ישראל, בלי זה הכל נופל. אז איך אחר כך באמת קידשו חודשים בחוץ לארץ? טוב, זה דיברנו, לא הייתה ברירה. אין ברירה, אין ברירה. איך זה נקרא בהלכה? לא לומדים אפשר, מי אפשר. זה בהמשך, יתברר. עכשיו אם הם צדקו או לא, חכמי ארץ ישראל אמרו להם לעשות את זה. תרגיל. טוב! כן. עכשיו עם זה, אני אומר שיש איזו הדרכה מעשית לכל מצב שיהיה איזה רב באיזה דור שלו נגד חיבור של... יש הדרכה מעשית ל... לא יודע מה, להפגין נגד פרטים של מי, נגיד רב שיגיד... האם מה שהם עשו, האם זה הדרכה מעשית? לא, הוא אומר זה מגדר מילתא, זה הוראת שעה. אבל הוראת שעה הזאת מופיעה רק בפעם בהזדמנות... הוראת שעה צריך... הוראת שעה הכוונה יוצא דופן. זה הוראת שעה. זה הגדרה של הוראת שעה, דבר חריג, שצריך אישור או נביא, או מלך או סנהדרין. אבל אם זה ליום יום, זה לא הוראת שעה. חכמי ארץ ישראל בנחשבים כמו סנהדרין? מה? חכמי ארץ ישראל זה כאילו סנהדרין ששלחו אותו ל... האם הוראת שעה צריך סנהדרין? אם יש סנהדרין, צריך סנהדרין. אם אין סנהדרין, יכול להיות גם הוראת שעה של הרשב"א בספרד. אני לא מבין מה אתה שואל. אתה שואל האם הוראת שעה זה הדרכה יומיומית. זה ההפך. כן, זה ההפך. עכשיו אתה שואל מי יכול לתת הוראת שעה. כן, במקרה הזה מי נתן לו את הוראת שעה. כתוב. הם שיגרונו. הם שיגרונו אצלך. הם סנהדרין? כחכמים, כן. כתוב למעלה. שיגרו אחריו. מי שיגרו? חכמי ארץ ישראל, ואחר כך בהמשך גדיים שהנחת נשאו תיישים בעלי קרניים והם שיגרו אצלך. זאת אומרת, תלמידי החכמים הגדולים שבארץ ישראל. אז הם אמרו לו לעשות הוראת שעה הזאת, כן? רב, שרוצים לתקן, נגיד רב, ש... או מילה לא... שחושבים, צריך להגיד את זה, האם לא כתוב ככה, או שמותר להגיד ישר את המילה? אתה שואל איך מתקנים הרב שטועה? כתוב בגמרא, בשולחן ערוך, בדרך כבוד. לא אומרים לו, טעית. אומרים לו, לא הבנתי מה שהרב אמר, יש לי שאלה, וזה. הלא למתנו רבינו ש... לא, אם הרב קורא וחסר מילה או משהו, זה נקרא לתקן את הרב? לא. חסר תמיד דרך כבוד. ודאי שצריך לתקן. זה הוצאה ראשונה, חסרה מילה. וההוצאה השנייה, החזירו מילה. אז זה בסדר גמור. לא צריך בשביל זה הוראת שעה של סנהדרין. טוב.